ומפה הם שברו את החלון פה, את הצורג, את הברזלים, הוציאו את החלון מפה. לא, הקדימה, לאיפה ש... החיים היה יושב עכשיו שלום אומר את זה. ו... נלך לטבע. זה פה, הנה. שברו את השיש פה. פה הכל ברצפה. פה שברו פה את זה. שברו פה לקחו את הכספת. כספת פה בפינה. שברו פה את הכל. איי, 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 לא משמו. כל הנזק. תראה, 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 תראה